כן, זאביק. מיטל אצלי. מה? מתגעגע למחסן, מה אני יכול לעשות איתה? לא מאמין לך. ערב בשמונה. אנחנו עושים חילופי שבועים. אתה מביא את הקלטת, אני מביא את המפלצת. ושר, חסר לך, וחסר לך שאתה מנסה לעשות לי איזה שם פועל השתיקים, ברור? בסדר, אני אבוא. עכשיו תשמע עוד דבר. כדאי לך מאוד שאני לא אגלה באיזשהו שלב שאתה עשית איזשהו עותק מהקלטת. כי אם אני אגלה את זה, אני אמצא אותך. ואני אמצא את המשפוחה שלך. אתה יודע בדיוק למה אני מסוגל, נכון? אוקיי. ומזל טוב על המשחק היום. על הניצחון. ניקי אמרה לי תמיד שאתה מאמן מעולה. מאמא. רוצה את הקלטות. ואז הוא יחזיר את מיטל. נו, אז תיתן לו את הקלטת. יפה, נידי, מזל טוב, כפרה. תודה אחת. מה שלומך? איזה, מה שלומך? כיף, איזה. טוב לראות את זה. נחזיר אותו. ביי. אני אציא אותה משם. עד סכן, זה לא שווה את זה. תן לו פרט הקלטת שלו. סכימה מלונה.